מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. אומרים חוכמה יהודית, כל הגברים מנחסים את זה לעצמם. למה? חוכמה זה גבר. אבל את החוכמה היהודית באמת בסופו של דבר אתה מקבל מהאימא. מעניין שבכל הסיפורים האלה על חוכמה יהודית תמיד מדברים על אבא ועל הרב ועל ההיא ועל אנחנו כנראה צריכים לשים לב לעובדה הזאת שהחוכמה האמיתית בסופו של דבר באה מן האמא. ואם האמא נותנת לך את דבר החוכמה שלה, אתה יוצא לדרך לעולם שכולו טוב. אנחנו היום, גבירותיי ורבותיי, מספר אנשים על הבמה המביאים לכם את הסיפור, כשמדובר בעצם על חלקו השני של ערב חוכמות יהודיות, משלמה המלך ועד שלומי החוכמולוג, לך תדע. מעניין שהמילה שלמה הופכת להיות לשלומי ושלוימלה וכל מיני כאלה שמות. אין כמו שלמה, אבל בסופו של דבר ליד שלמה הייתה כנראה אישה אלף, לך תדע. נועם יעקובסון ישיר, ג'קי לוי יספר, קובי אריאלי יספר, דוד שערבן, יחיאל ספרה והדר גרון. כולם יחד בערב של סיפורי חוכמה יהודית. בבקשה. האבא שלי החליט מהרגע שהוא נחת בארץ הזאת שהוא לומד יידיש. חודשיים אחרי זה הוא כבר במקולת היה עושה ווסנוח, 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 והבנתי ישר ש... ווסנוח, ווסנוח. עכשיו, ביידיש זה נשמע ככה. בניו יורק, הנה אני גם הולך איתך לניו יורק, שלא תחשוב. בניו יורק, במעלית, נו, הייתי שזה עומד במעלית כזה, מחכה, ועומד מולו אחד, כל בוקר עושה לו, My name is Brown. My father's name is Brown. B-R-O-W-N. My grandfather was also Brown. B-R-O-W-N. היהודי אומר, נפתח את הדלת, הוא יוצא. באים בערב, הוא נכנס, נכנס למעלית, בא הוא. My name is Brown. My father's name is Brown. My grandfather's name is also Brown. B-R-O-W-N. ככה כל יום, הוא כבר, היהודי לא יודע מה לעשות. בבוקר למחרת, נכנסים למעלית, הוא מתחיל, הוא אומר, Brown, I'm Brown. My father is Brown. Good. My tate is Cohen. I'm Cohen. C-O-H-E-N. My tate is also Cohen. C-O-H-E-N. My grand-tate, also Cohen, C-O-H-E-N. Oba Matochas is Brown. אני לא יודע, בידי זה נשמע לא גס. כל פעם שרציתי להתגסס, אמרתי את זה ביידיש, כולם היו מבסוטים, אוי, השיינם בוכר, אוי, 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 אוי. אתה מבין איך זה עובד? ג'קי, מה אתה כזה מבלה? תעבוד, מה? אתה מנחה, לא? א', אני באמת באתי לבלות. זה מה שאנחנו יודעים לעשות. לבקש מיהודי לעבוד, זה כמעט לא מוסרי. זה נכון. בוא נדבר על עבודה. בכל המועד. אני גם יודע שהסיפורים הבאים שנספר אחרי השיר, יהיו סיפורי מוות. אם אתה מתחיל עם הדבר הזה... אבל באמת, אף אומה בעולם לא מתייחסת למלאך המוות ולמוות בחינניות כמו אומתנו הקדושה. שאני חושב שאם יש חוכמה יהודית, זה זה. זאת אומרת, אחד הרגעים היפים בסיפור, זה הרי... ואז הוא נפטר בסביבה הדבר. ואז יש זה מבין. כן. אתה כמה סיפורים מתחילים במילים? פעם היה פוגרום. אתה יודע שזה בדיחה לפי, לפי הפתיחה הזאת. אז יושבת פה תלמידה שלי, אני לימדתי השנה סדנה למספרי סיפורים יהודיים. לא, אתה רוצה שעכשיו זה... לא, אני רוצה שאחרי השיר נזמין אותה. לא, כי התחלת במוות, ואני ישר, איך שם מתחילים לדבר על מוות, אני נזכר בסבתא שלי שחיה עד 102-103, אצלנו חיים, חביבי טורז, מחליטים לחיות. מה, מה הסוד באמת? לא יודע, זה עניין של החלטה, הם אומרים, אנחנו נחיה חיים. אין מה לעשות.
היא הייתה קמה כל בוקר ועושה ככה, וואי! עכשיו, הוואי שלה היה נשמע כמו הזקה, וואי! עכשיו, אצל העיראקים, וואי זה בדרך כלל שמחה, וואי, וואי. עכשיו, אם עושים פעמיים וואי, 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 זה תיזהר. שלוש פעמים וואי, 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 זה כבר אסון, זה www. נקודה. זה מה אינטרנט, זה אין מה לעשות, זה מה אינטרנט. עכשיו, היא הייתה צורחת, וואי! היו רוצים אליה, מה קרה? בעד ניהון? מה, אני עוד פה? היום לא, סבתא, סבתא, אל תקלקלי, את כבר התרגלת לחיות, מה אכפת לך? תמשיך יאללה, זה טוב, חיים. וואי! מה? אפילו הקדוש ברוך הוא לא נושא אותי! סבתא, תרגעי. עכשיו זה היה מתחיל. היא הייתה עושה, תביא לי חלב, מביאים לה חלב, שותה. תביא לי קציצה בשר, משהו. אומר לה, עכשיו שתית חלב. אני אעשה חטאים, ייקח אותי! וואי! אמא הייתה מרביצה חטאים, אבל לא עזר. היא חיה עד 103, עונש. נועם, מה תעשה לנו עכשיו? נראה אותך. אוקיי, אנחנו במספרי סיפורים, אז השיר הבא הוא סיפור. סיפור שכתב יורם תיארלב. בלדה, בלדה. בלדה היא סיפור בחרוזים. ואתם כמובן תצטרפו אליי, ואני מזמין גם את שני היעקבים. יעקב, יודע את המילים? תתכוננו. ג'קי וקובי. כך מיקרופון. וגם הקהל. וגם הקהל יצטרף, ללא ספק. הראיתם את הסוס הנהדר הזה? רוץ אל היריד מהר וקנה לי סוס כזה, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. כך אמר הפריץ למושקי הסייס, ונתן לו 100 רובל שיצא מיד. הולך לו מושקה ליריד, ואוי איזה מזל, ליד פונדק עומד לו גוי עם סוס לבן כנל, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. הגוי בחור צעיר ניצב לו והוזה, ומתחת לשפמו הוא שר ניגון כזה. איי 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 ay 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 la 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 ay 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 na lamdeni et ashir asena li tova kach omer lo moshke va goy befiv tshuva tshalem li kodem kmo shemekubal מחירו של הניגון הוא 50 רובל. מושקה את צרורו מוציא, משלם יד, ואחרי דקה שרים שניהם כאיש אחד. איך הם שרים? איי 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 קובי לחטא. והשירה חלפה עברה ומושקה אז נזכר, היי בכמה יעלה לי זה הסוס הנהדר, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. 100 רובל סך הגוי ומושקה אז משיב, 50 שילמתי כבר אתן עוד 50. לא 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 צוחק הגוי, פה יש מסחר הגון, תמורת 50 קיבלת כבר את הניגון. זה לא הולך ביחד ושיר אינו חינם, הצניע מושקה את צרורו והסתלק משם. טייל בין דוכני השוק לרגע לא עמד, ולעצמו זימרו את השיר אשר למד. איי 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 ממש מעבר לירידה, הו איזה מזל, עומד לו גוי אחר בכלל עם סוס לבן כנל, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. הגוי משמיע שיר, הקשיבו ושימעו, מלגון שהוא המשך של המיגון ההוא. איי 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 שיר הסנה לי טובה, כך אומר לו מושקה והגוי, בפיו תשובה תשלם לי קודם כמו שמקובל, מחירו של הניגון הוא 50 רובל. מושקה צרורו מוציא ומשלם מיד, אחרי דקה שרים שניהם כאיש אחד, וכשגמרו לשיר שוב הוא נזכר, היי,
כמה יעלה לי זה הסוס הנהדר? עם קדם על המצח וקדם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב, מערוב על סך הגוי. ומושקה, איי איי איי, 50 שילמתי ואוסיף את מגפיי. לא, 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 הסוס לחוד, 100 רובל עולה, 50 שילמת לי, על הניגון הזה! חוזר לו מושקה בלי הסוס והפריץ, אהה, חובט פה וזורק אותו מתוך האחוזה, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ואחריו מגורשים אשתו וילדיו. ובכפרים, בין כפר לכפר, בין יער לבין עיר, גם ברעב וגם בכפור הם לא חדלו לשיר. איי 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 שנים הגיעו בדרכם yes. אל עיר הפלך בא ישב הרב המפורסם הרב ישב בנחת נעץ בהם מבט יצאו אז כוכבים שלושה של מוצאי שבת שאל מניים באתם ולאן תלכו ללון והם ניסו לומר לו אך יצא להם ניגון איי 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 צחקו החסידים, אבל אצל הרב במצח זהו הוורידים עיקר הרב על שולחנו ובקולו עירים האומנם חרשים אתם, האם אינכם שומעים? הרי אל הניגון הזה חיכינו מתמיד אותו נשיר כשיבוא משיח בן דוד איי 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 לפני שנמשיך אני מוכרח הערה אני פתאום שומע את הדר גלרון שרה בלי תווים ובלי טקסט לא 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 זה היה אני זה היה אני זה הסולם לא נכון אז הייתי צריך לשיר גבוה ואז אני מסתכל ואני אומר הדר גלרון איננה שרה ואני מסתכל על הבחור הזה שיש לו את כל האיברים הטבעיים ואני אומר לך לא התחלף לו מאיפה הוא מוציא את זה כנראה שעוד לא בגרת אתה יודע עם הסיגריות אתה יודע שאצל היהודים אצל היהודים, כדי להזהיר את כולם שהילד כבר הגיע לפרקו, מה שנקרא, ושצריכים להיזהר ממנו, היו מבשלים רזומש. רזומש, זאת אומרת, אורז עם מש, שזה עם עדשים, אבל עם המון שום. וכשהבית הסריח משום על כל הרחוב, ידעו שלגבר הקטן הזה כבר צמחו שערות ערווה. ואז ידעו שהוא, הקול שלו היה יורד. וזה היו אומרים מרחוק. אבל בבית הכנסת, היו הילדים כאלה שמתחרים עם הבוגרים, תמיד בסגנון הזה. היו מתחילים, ברוך אתה, אדוני, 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 אמן. ברוך אתה, אדוני, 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 אמן. ואז היה אחד קטן כזה מעצבן, כולו, זה ברוך אתה, אדוני, אלן! עם קונטרטנור כזה. אני מתנצל, אני באמת מתנצל, אני לא נעים, אבל זה עניין של סולמות וחבלים, אתם יודעים. אבל תראו, אני לפני 15 שנה היה לי הכבוד להיות בצוות ההקמה של רדיו קול חי. אהה. אופה. תחנת רדיו נהדרת. התחיל כבר המפרסם. כן, מה נכפת למה היום? לא משנה שאנחנו משדרים את זה ברשת ב', כן? בקיצור, אז היה... עבודה יפה עשיתם. נכון, תודה. אז אם קראתם עיתונים בתקופה, יום אחד הייתם יכולים להיות עדים לשערוריה אדירה על בסיס דתי, שני חברים שלנו, אחד מהם יושב פה בדרך כלל על הירח, מוהלך לכנסת, עשו ממנו מפגר, אורי אורבך, ומנחם מיכלסון, היו משדרים יחדיו תוכנית, ואז בתחילת תקופת הקמת הרדיו, היו משמיעים גם שירת נשים. יום אחד התחילה אז הקצנה ברחוב החרדי, התחיל בלגן, אסור להשמיע שירת נשים, אורי השמיע בתוך כדי התוכנית שלו שיר של זמרת, לא זוכר מי זה היה, ריטה.
ונכנס לשם אחד... נכנס לשם אחד הבלבטים, והפסיק את השידור באמצע, ולאות מחאה הם יצאו החוצה, וכנראה שם הוא התחיל את הפריימריז לעבר המקום בבית היהודי. לא משנה, זה היה הסיפור. מיד אחרי זה קיבלו כללים חדשים בתחנה, והחליטו, כאן לא תשמע שירת נשים בכלל. ורק אני, שאגב, גם עבדתי אז בתחנה, בתוכנית ילדים ונוער, איכשהו לא שמעתי מהכללים. וכך גם אני אהבתי מהרדיו. כן, או. כי שמתי איזה... אבל אני נשארתי. נראה לי ענאי או משהו. עכשיו, אני נשארתי, ואני הייתי מרדן קצת. כי ההוראה הזאת, למרות שכיפה שחורה לראשי אפס, לא לגמרי ישבה לי על, על העצבים. על המוטרה. הרדיו מיועד לקהלים רחבים יותר. לא הגדילו לעשות מנהלי הרדיו והביאו משגיח צנזור שישב שם בתחנה ויפקח על העבודה. הוא היה יושב בחדר שלו, אוכל סנדוויץ'ים, קורא עיתון, כוסה סיפורניים, מתעדכן שערי בורסה ועוקב אחרי השידורים לראות שאין שירת נשים. אנחנו יושבים באולפן ומשמיעים מהבוקר רק דוד דהור. כל הזמן. עכשיו הוא היה מתחיל, ייפ! הוא היה קם, סוגר את העיתון, איפה? מה? נכנס לאולפן, הנה תסתכל. תראה, זה נראה לך בחורה, תודה רבה. עוד שני שירים, עוד אחד דוד דהור יותר גבוה. סופרנים, אלטים, הגענו שם, אל תשאלו עד איפה, ככה היינו משגעים אותו. כנראה מאז נשארו לי כמה אסטרוגנים קטנים, אני מתנצל, באמת. אני רוצה לספר על גלגולו של סיפור שסיפרתי כאן, כידוע לכם, לא רק אתם נהנים או לא נהנים מהסיפורים שאנחנו מספרים כאן על הבמה, יש בחנפי האולם חצובות ועל גבי החצובות מצלמות, ואלה מצלמות, ואחרי זה בטלוויזיה משדרים בשעות השידור המכונות חריים טיים. יעני, אחרי שוויצטום כבר יעני גם נרדם נחר את עצמו, אז משדרים מדי פעם, תופסים אותנו אנשים ואומרים, אה, ראיתי אותך אתמול בערב מספרי סיפורים, ואז אני יודע... אתה יודע שזה בעיקר נשים, נכון? אז אני יודע, או שזה נהג מונית או שהוא אופה. או אישה מניקה. אותנו ג'קי רואים בטלוויזיה דרך האצבעות של הרגליים, זה כך. בקיצור, לפני שנה או שנתיים, יצא לי לספר פה את הסיפור הבא. שהוא סיפור יהודי שהוא בטח לא שלי. אני חושב שאני לא היחידי שסיפרתי אותו פה על הבמה הזאת. סיפור הולך ככה, אני מניח שרובכם מכירים אותו. יום רביעי בשבוע, יהודי תופס את אשתו על חם, משליחה לפח עוף שלם מהמקרר. אומר לה, מה פתאום? היא אומרת, בחיית דינה, כי אני הכנתי אותו לשבת שעברה, בישלתי אותו בחמישי. עבר שבוע, כפרות. אומר לה, יהודי, אולי לך ולי זה לפח, אבל שלוש קומות מתחתנו חי יהודי שאין לו. ועבורו זאת תהיה סעודה מזינה. היא מסכימה לדבריו, שני מתכופפים יפה לפח, מרימים את העוף המסכן, מסירים ממנו את מה שיש להסיר, ויש להסיר, עוטפים יפה בפלסטיק נצמד, יורדים שלוש קומות, דופקים בדלת, השכן נורא נורא מתרגש, הם בחיים לא אמרו לו שלום. בחדר המדרגות, פתאום עוף. הם קובעים לשמור על קשר, כרגע הם נאפדים בצדיקות אין קץ, עולים במדרגות בצעד קל, שניהם מרגישים חלק אורגני מעל המדבר. רק תגיד, זה אחד מסיפורי המוות? כן. למה את הורסת אבל? ספוילרית בת אבעים. חשבתי שתגיד כל לא. כל אחד נהנה מהצדיקות שלו על כיסא נוח מתנדנד אחר בבית. 20 דקות חולפות והם שומעים סירנה. מלמטה, עכשיו הם פותחים את הטריסול בזהירות. אמבולנס והשכן מובהל פנימה עם הרעלת קיבה חמורה. הם לא מאבדים רגע, עולים על האוטו ונוסעים לבקר אותו בחדר המיון. שעה אחרי שהם חוזרים, מצלצל הטלפון, האיש נפח את נשמתו ומת. שמעת את זה? רק יהודים, על מוות של דמות בבדיחה, תמיד יהיו כמה, אוי. זה רק יהודים. אלא מה? תכף נפתח ביצה על שתיים, נעשה משניות והזכרה. זו דמות פיקטיבית. אבל זה הסוף של הבדיחה? לא. תודה. מת. כשהם חוזרים מהלוויה, אומר הבעל לאשתו, תראי כמה מצוות הרווחנו ביום אחד. גם גמילות חסדים, גם ביקור חולים, גם לוויית המת, ואת עוד חשבת להעיף את העוף לפח, יא בהמה. בסדר, סיפרתי את זה לפני שנה, לא מופת של טעם טוב, כבר שמענו בדיחות יותר מתוחכמות או יותר מעניינות מזו,
ואתה אומר לעצמך, זו בדיחה יהודית לשימוש פנימי. לפני 3 חודשים, אני יוצא לגלי צהל ביפו, ליד התחנת גלי צהל יש מיני מרקט בבעלות של ערבים. על הקופה יושבת האישה, היא לבושה בבגדים מוסלמיים מסורתיים, רק הפנים של החשופות. היא נראית חרדית. היא כן, היא מוסלמית. ובעלה בג'ינס מסורתי, מסדר את החפצים, את המצרכים על על המדפים. כשאני נכנס פנימה למקרר להביא סודה, אני רואה שהוא עוזב את המדפים, ניגש לקופה, נשען ומחליף כמה מילים עם אשתו. עכשיו, למרות ששני סביי ושתי סבותיי, ערבית הייתה שפת אימם, אני בעוונות שומע, אבל לא שולט. אממה, אני יודע מספיק ערבית בשביל להבין שמה שהוא אומר לה, תוך כדי שהוא מצביע עליי, הוא מספר לה את הסיפור הזה. הוא כנראה היה ער עד מאוחר, הגיע סחורה, והוא מספר לה את הסיפור היהודי הזה עכשיו בערבית, אבל אני לא בטוח, אבל אני כמעט בטוח. לכן כשאני חוזר מהמקרר עם הסודה, הצעדים שלי הרבה יותר מדודים. כשאני מגיע, הוא מתרומם מהקופה ואומר לי, יא ג'קי, תזכיר לי מה המצוות הזה בסוף. מה שמלמד שלא תמיד ההומור היהודי הוא לשימוש פנימי בלבד, זה הופך אותי למאוד מאוד אופטימי לפחות. שרית זוסמן, בבקשה. אתה לא הסברת. אתה אמרת שרית זוסמן ולא הסברת. אני תכף, בזמן שהיא עולה, כן? אני אסביר. תסביר. בבית המדרש אלול, התחלנו לפני 2 סדנה למספרי סיפורים של הסיפור היהודי. כלומר, סדנה... כלומר, שהחייתם את היהודים לתחייה. סיפורים מן המקורות, קח אותם מהכתוב, תוציא אותם מהמסגר, ותחזיר אותם לטבע, כמו שבחברה להגנת הטבע עושים. הרי הסיפורים האלה נולדו בעל פה. הכניסו אותם לכתב כשנכנסו לאיזה דאגה. ואחד הדברים המעניינים היום זה להחזיר אותם אל הטבע. ומאוד אהבתי מה ששרית עשתה עם הסיפור הזה על רבי יהושע בן לוי, שהוא סיפור נדיר. בבקשה. שכין, לא נעים. הצצה חטופה במילון נותנת את הנתונים הבאים. פצעים, יבשים מבחוץ, לחים מבפנים. לחים מבפנים, יבשים מבחוץ, זה אותו דבר. לא נעים. מוכי השכין היו יושבים בסמטאות העיר, מציגים את הפצעים שלהם ומקבצים נדבות. ילדים היו נותנים בהם מבט מרוגש מפחד ומאימה. נשים צדקניות היו מביאות להם תבשילים מפעם לפעם, וגברים היו זורקים לעברם פרוטות וממלמלים צדקה תציל ממוות והולכים. חכמים היו מזהירים מהם. רבי יוחנן אמר, היזהרו מזבובים של בעלי רעתן. רבי זרע היה מתרחק ממקום שנושבת בו רוח מאותה הסמטה. ורב עמי ורב אסי הגדילו לעשות ולא אכלו ביצה שהגיעה מאותה הסמטה. רק רבי יהושע בן לוי היה יושב איתם ולומד איתם תורה. וכך היה עושה. בכל בוקר היה מתעורר, מתפלל בבית המדרש תפילת שחרית, ומיד ממהר ויושב איתם ולומד איתם תורה, ולכל לימודו היו מתעוררים לקראת יום חדש של קיבוץ נדבות. אנשים היו עוברים ברחוב, לפעמים שואלים אותו שאלה בקשר ללימוד, ובעיקר שואלים, אתה לא מפחד לחלות? והוא היה ממשיך. ואשתו הייתה מגיעה אליו ואומרת לו, בן לוי, אינך מפחד לחלות? אינך מפחד למות? והוא היה עונה ודורש לה בפסוק, איילת אהבים ויעלת חן, אם התורה העלתה עליי חן והסכמת להיות אשתי, מה לא תציל אותי ממוות? אבל הגיע גם שעתו של בן לוי. אמרו לו למלאך המוות, לך ועשה לו רצונו. מלאך המוות ידע שאיסוף תלמידי חכמים הוא איסוף קל, הם מוכנים לבואו, נחסכו ממנו הבחיות והתחנונים. יום עבודה קצר, באים, אוספים, מניחים, הולכים. מלאך המוות לבש את התחפושת החביבה עליו, כי אני המחזר על הפתחים. הוא נגלה בשעת בוקר מוקדמת לבן לוי, ומיד ראה שבן לוי מוכן. בן לוי בגדיו לבנים, ושערו עדיין רטוב מן הטבילה במקווה. מלאך המוות מסמן לו, והוא מסמן לו בחזרה. אבל לפני שמלאך המוות ממשיך במה שצריך להמשיך, אמר לו בן לוי, הראה לי את מקומי, אני רוצה לראות לאן אני מגיע. ומלאך המוות, אולי בגלל שלא נתפרשו גבולות הבקשה, עשה לו רצונו, מסכים.
הם מתחילים לנוע אל עבר גן העדן, אבל אז בן לוי מבקש ממנו, תן לי את הסכין, שלא תפחיד אותי בדרך. להפחיד? אותך? מצמץ מלאך המוות באלפי עיניו. כלום יש פחד באיש הזה? אבל בגלל שלא נתפרשו גבולות הבקשה, מלאך המוות שולף את הסכין ונותן לבן לוי. דווקא נחמד לו בלי הסכין. הוא הרגיש כליל, כמו אחד מפרחי המלאכים. אפילו חשב לזמזם לעצמו מזמור. הגיעו אל חומת גן העדן. בן לוי מבקש ממלאך המוות שיגביה אותו. הוא רוצה לראות בדיוק להיכן הוא הולך. להגביה? להגביה. מה, ככה? מה, מלאך המוות שואל, ככה? מה, ככה? וכאן, גבירותיי ורבותיי, התבצע האבויויו הראשון בתלמוד. בן לוי על הכתפיים של מלאך המוות מסתכל ורואה, אכן, פרוור נאה בגן העדן, צדיקים מתהלכים אנה ואינה, עטרותיהם וראשיהם, פתוח לארבע רוחות אוויר הפרוור הזה, ממש מרחק פסיעה מסוכה של לוויתן. בן לוי מסתכל ימין ושמאל וקופץ אל תוך גן העדן. איש חי בתוך גן העדן. מלאך המוות תופס אותה בכנף בגדוף ואומר לו, חזור, אני אומר לך, חזור. ובן לוי מסתכל עליו בחיוך ואומר לו, אני נשבע שאני לא חוזר. בא האלוקים ואמר, אם בחייו הפר בן לוי שבועה אחת, יצא. ואם קיים את כל הבטחותיו, יישאר. ובן לוי מחייך אל מלאך המוות ומחווה לו תנועה מזרחית חיננית ואומר לו, אני נשאר. את הסכין, אמר מלאך המוות, את הסכין, נחזר לי את הסכין וכל שמץ של נימוס ממנו והלאה. ובן לוי מסתכל עליו ואומר לו, יצאה בת קול ואמרה, אחזר לו את הסכין בן לוי, שהבריות זקוקים לה. ובן לוי החזיר, ושקט של מנוחת צהריים נפרסה בגן העדן. שרית זוסמן, בעניין של המוות, אני מוכרח להגיד לכם משהו כזה, כי אנחנו עכשיו לקראת הסיום, אבל אנחנו נחיה את זה אחרי הדבר הזה. אני מופיע פעם אחת עם דן בן יסרי, באחת מהפעמים שאני מופיע עם דן בן יסרי. דן בן יסרי מומחה במוות. הוא מומחה. הוא מתאר את המוות ככה שאתה לא רוצה למות. פשוט, אתה רוצה להמשיך לחיות ולא להתגלות לעצמך בסגנון הזה, כי הוא מתאר את זה בסגנון הכי קשה שאפשר, ואני אומר לו באותו יום, בית הסופר, בתל אביב, אני אומר לו, דן, קצת יותר חפיף, תעשה לי טובה, תדלל, אל תעשה את זה סמיך, את המוות היום. בחייך, נו. אז הוא אומר לי, אין בעיה, יוסי, רק תגיד, מה, זה מפחיד אותך? אני אומר לו, לא, הוא כזה עגנון בעל פה, הוא מדבר בעגנונית בעל פה. ואז אנחנו יושבים, ואני מסתכל על האולם, והוא מדבר, ואני אומר, אני לא אראה אותו כדי שאני אראה חצי מהמוות, לפחות שאני רק אשמע. ואז אני מסתכל באולם, אני רואה את נתן יושב ליד אשתי, ואת אשתי, ואני רואה בן אדם ככה, לאט לאט עושה לי אשתי ככה, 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 שם את הראש שלו על הכתף שלה. עכשיו, מה אתם חושבים? שאנחנו לא רואים מה אתם עושים? מה אתם חושבים שאתם, אנחנו לא רואים איך אתם גרדים ואיך אתם זה ולא עושים וזה, אז, והבן אדם הזה חופשי, מה, שם את הראש, אני אומר, וואלה, אני מסתכל כזה, עכשיו, נגמר, אני כבר שכחתי שדן בן יסרי לידי מספר סיפור, ואני לא מאמין, ואז פתאום אני רואה את אשתי לבנה הרבה יותר מאנגליה, והיא אנגליה, לא תגיד סתם, ואני מתחיל אומר, מה נהיה איתה? ואז היא עושה לי, ואני פונה לנתן ואומר, כבוד המשורר, אולי אתה יכול להסביר לי את המצב של אשתי? אז הוא אומר לי, סליחה, יש רופא באולם? אז אני אומר, מה קרה? הבן אדם פשוט נפח את נשמתו, ככה, באמצע ההופעה. זה סיפור אמיתי, זה לא חוכמה יהודית, זו חוכמה ארץ ישראלית מצויה, מה שנקרא. זה קרה לי. יאללה, זו הופעה מצולמת? ואני מסתכל ואני אומר לעצמי, יאללה, מהר, הגיע אמבולנס, דינג, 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 דינג. דן בן יסרי המשיך לדבר, האמבולנס בא, עושים לו חרג אדום, חרג אדום, חרג אדום, שום דבר, אין, הגופה לא מדברת, לא עושה כלום, לקחו אותו, דן בן יסרי ממשיך, הקהל ממשיך להיכנס, והוא אמר, אז כמו שאמרתי, והקהל היה מאותר, הקהל גם הקשיב וגם ראה. זה היה הבן אדם הראשון שמת על אשתי. בחיי. יוסי, אפשר לספר סיפור? בטח. לשם כך אתה פה. נו, באמת.
אני רוצה לספר על חוויה שהייתה לי בקנדה, שנסעתי לבקר את אחותי. אתם מספרים סיפורים קצרים, אתם מומחים לזה, אני, מה שקרה לי. אבי היה אומר לי, זכרונו לברכה, תראה, אם דבר לא עשית אותו הרבה שנים, אל תתחיל לעשות אותו עכשיו, לא יצא מזה טוב. يعني למשל, אתה לא בגדת באשתך שנים, אל תתחיל פתאום עכשיו לזה, אתה לא עשית זה, לא ילך לך, זה יצא לא טוב. אני הגענו לקנדה לאחותי לבקר אחרי שנים שלא ראינו אותה, ואני לא נוהג לישון בבתים של אנשים אחרים, לא, אני רוצה את המיטה שלי. ואשתי הפולניה, כן, אפשר, רנטיסי יזמין אותה לביקור, ואז אפשר, הוא מלבנון, אפשר. אני, אחותי, אולי תשנו אצלה, אמרתי לאשתי, הכנתי אותה, אני לא יושן אצל אחותי ולא אף מקום, יש בת מלון ממול. בסוף אחותי שכנעה אותנו, אמרה, תראה, יש חברה שלנו שנסעה לטיול ירח דבש עם בעלה, והיא נתנה לי את הבית. לילה אחת תהיה בבית הזה. אמרתי, היא לא תחוזרת, היא לא... שום דבר. בקושי נגררתי לשם, הלכתי לישון, התעוררתי מוקדם בבוקר במקלחת, איך אני מדבר עם עצמי, איך אני מוצא את עצמי בבית לא שלי. אני במקלחת מקלח את עצמי, ואני שומע קולות צעידה בפרוסדור על ה... מעקבים, ואשתי לא, ועקבים לא ביחד, ונפתח את הדלת של האמבטיה, ושתי זעקות, זעקה של האישה גבוהה כזאת עומדת מולי, וזעקה שלי. עכשיו, היא אומרת לי, היא מצביעה עליי, אני, מי, אני, מה אתה עושה פה, מה אתה עושה פה, ואני צועק לה, מי את בכלל? התברר שאחרי שנגמרה הזעקה, ואשתי גם התעוררה, והיא נכנסה לאמבטיה, אומרת לי, מה אתה עושה איתה? והתברר ש... התברר שבעלת הבית הזאת היא רבה עם בעלה בטיסה לירח הדבש, והחליטה לחזור, הייתה נסערת, שכחה, כן, שקורה, שכחה, שמזה אנחנו מתפרנסים, שכחה ממה שקורה, מי שהיא נתנה את הבית, ואני נתפסתי במערומיי, לא, זה לא מחזה אחי זה, וסבון בידיים, צלצלו לאחותי, מיד באה ואמרה, ואספה אותנו מהמקום הזה, התנצלה, אני מצטערת, תראה דוד, זה לא, זה קרה, זה מקרה, היא שכחה, אני שמה אותך עכשיו בית מלון. הגענו לאיזה בית מלון, בכניסה, נרשמנו בקבלה, הוא אומר לי, יש לך סבון על היד וזה, אמרתי לו, it's a long story, סיפור ארוך, מה אני אספר לך מה קרה לי, אומר לי, אבל אתה רוצה להתקלח לפני, אמרתי לו, בסדר. נתן לנו איזה חדר למעלה, חדר גדול, מקלחת גדולה, אחותי מתרחקת ממני כדי שלא אצעק עליה, אשתי מצחקקת בצד, על איך שנתפס הבעל שלה. נכנסנו למקום הזה, למלון, ואני רוצה להמשיך את המקלחת שלי. שמתי איזה, את כל הרהיטים על יד הדלת, נעלתי את הדלת, אשתי הלכה לפוש במיטה, ואני נכנסתי למקלחת להירגע. אני במקלחת, ומקלחת מפוארת, חוטים, יורדים, משתלשלים מהתקרה, ואני מושך בחוטים, משחק בחוטים, למה חשבת? אז אני, באמת, אנחנו עם כיפה פה. אז עכשיו היינו בסוכה, אז אני יושב במקלחת ומרוצה מעצמי סוף סוף, ומקלחת גדולה, כזה, ככה. אני שומע פתאום דפיקות של, דפיקות על הדלת, כאילו, משהו נשבר, ואני אומר, שמתי רעיתים וזה, ודלת נעולה, ואשתי ישנה, מה עכשיו? אסון שני יכול לקרות בתוך שלוש או שעתיים? לא יכול להיות. אני שואל, לא, רעשים יותר גדולים, בום, כזה, בתוך. אני אומר, כנראה משפצים את המלון. ו... פתאום הדלת נפרצת של האמבטיה, דרך אגב, נעלתי גם את הדלת של האמבטיה, כמעט וגררתי את האמבטיה בצד גם. הדלת נפתחת, ואני מסרה, וקבוצת אנשים עומדים באמבטיה. אני עם הסבון, לא מאמין, כלומר, אומר, זה לא יכול להיות, לא יכול להיות, זה כבר קרה לי, איך שעכשיו עוד פעם. ואני ממשיך להסתבן, אבל אנשים מדברים וצועקים וזה. ואחד עם כובע של מחבי אש, ואחת עם כובע כזה של אחות רחמנייה, אבל היא לא אחות, היא ארבע אחות רחמניות, משהו, קופי של קריניציה, אפילו אפשר להגיד. פותחים לי את המקלחת וגוררים אותי החוצה, ואני בשוק, שוב סבון ביד, נתפס עם הסבון ביד, ומנסה להסתיר פה, ללא הצלחה.
אני נגרר לפרוזדור בבית, בחדר שלנו, ומתחיל לשכב עליי, לעשות עליי עיסוי. וכמובן, ואני מנסה לדבר, מדברים רק צרפתית. מוטריאל, שם זה רק צרפתית. לא מבינים מה שאני אומר, דיברתי בערבית עיראקית, כלום. וזאת היא... אצל העיראקי מונטריאל זה מונטריאל. כן, מונטריאל. וזאת היא האחות הרחמניה עם הברכיים שלה, השולחן הזה עליי, ואני... אז אשתי התעוררה. מה עכשיו עשית? אמרתי לה, תדברי איתם, אני לא יודע מה הם רוצים. ואחרי שגמרו את העיסוי עליי ושמו לי את החמצן, ואני כמובן בלי בגדים, זה לא מראה שוב אחי זה, אז בגילי, פעם זה היה אחרת. בהחלט אחרת. הייתם באים פעם לבקר באתר, לא הייתם מכירים. היום אנחנו מוצאים את המראות מהאמבטיה וזה, אבל פעם... אז... מה מתברר? שאחת החוטים שמשכתי, זה כנראה איזה עזרה, מישהו נפצע. שני חוטים, זה נקרא, הצילו, תשברו את כל הדלתות, תבואו להציל אותו. אני משכתי בשני החוטים, אז היא עושה לי דו דו, אני פעמיים משכו בחוטים, זה נקרא אחד שנגמר. כמעט ועשו לי פתיחת חזה והכל. עכשיו, ואשתי נסה להסביר לה, הוא בסדר, כלומר, היה בסדר. והיא לא מרחיקה אותם וחמצן על האף וזה. טוב, הדלת כמובן גרה, שוב אספתי את הבגדים שוב עם רטוב וברחתי גם מהמלון הזה, ירדתי אליו שוב לקבלה ואומר לי, אתה שוב, אתה, you are wet again, אתה רוצה להתרחץ? אמרתי לו, סיפור ארוך עכשיו, עכשיו אני אלך לשמש קצת להתייבש ו... לא, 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 לא זה. אחותי ברחה ממני כמובן ו... אשתי מגחכת, צוחקת, תמיד זה קורה לו כאלה דברים, אמרתי לה, מה קורה לי? אני הבאתי את האישה הגבוהה, התמירה הזאת שנכנסה אליי לאמבטיה, אני הבאתי את האחות הזאת, כלומר, מספר אחיות, צוות אחיות, והוא ממך באש ששבר את הדלת, אז זאת החוויה שלי בקנדה. היה לזה עוד המשך, אבל הואיל ואתם ממהרים. דוד שערבני, עורך דין, תיזהרו שלא יתבע אתכם. לא, הם לא ידעו שאני עורך דין. הדר, את הבאת כל מיני אביזרים. אז זהו, אני הבאתי אביזרים על קצת חוכמה יהודית מודרנית. האמת שלפעמים נדמה לי שישבו רבנים שיודעים מצוין להבדיל בין עיקר ותפל, ומשום מה בסוף בחרו בתפל. זה למשל, הרב גרס פסק שאסור לנשים להתפלל בשעת הספונג'ה. אני שואלת, מה לקח הרב גרס לפני שהוא פסק את זה? שינסה חומר יותר חזק משהו. יש לנו פה פסק הלכה של הרב עובדיה, שהוא באמת יש לו אומץ להיכנס לכל המקומות שאף אחד אחר לא מעז. ליושבים בשירותים אסור לדבר עם מי שבחוץ, ועוד אסור לקרוא עיתון עברי בשירותים, שזה אסון, כי אצלנו קוראים עיתון עברי רק בשירותים, אבל נניח מתגברים, מוצאים את כל העיתונים מהבית. ואז יש מין סיטואציה כזאת שיכולה לקרות, זה קורה במשפחות הכי טובות, שאת בשירותים ונגמר הנייר. עכשיו, הדבר הטבעי, כמובן, זה לקרוא למי שבחוץ. מילא היו עיתונים, אבל גם הם כבר איננם, נכון? לא, את עכשיו צריכה לחכות עד שמי שבחוץ ישים לב שגם את איננך. דבר לכשעצמו שיכול לקחת שעות ארוכות, במיוחד אם הוא יושב ורואה מונדיאל, עד שאריה שם לב ששולה איננה, שולה! זה לא סתם גם, הוא פשוט נהיה רעב. ויש פה עוד עצת הרב, סקס מותר רק בלילה, רצוי בלי זבובים. למה? למה? באמת, אני אומרת למה, עד שהתרגלנו לזבובים ולבוץ ול... כאילו, את רק בלילה, נניח עוד אפשר היה להתגבר על זה. זאת אומרת, זה אמור להיות רק בחושך מוחלט בלילה, שלא רואים, בני זוג לא רואים אחד השני עירומים, אז נניח מגיע רק לילה וחושך ונכנסים לחדר, ופתאום... מה, מפסיקים הכל עכשיו? כאילו, מה? גם במה אם זה לא זבוב, זה דבורה, יתוש, זה יכול להיות הרי כל דבר. אתה גם לא יכול חלילה סתם להדליק את האור, כי אז תראה את אשתך ערומה, חס ושלום. אתה צריך קודם להתלבש, לחסות, לקום, להדליק את האור, לרוץ אחרי, לתפוס כרית, לרוץ אחרי, עד שרגע לפני שאתה מוחץ את הלקיר, אתה פתאום קולט שזה בכלל לא הבז. זה הרב. כנראה רב ששונא סקס, מצא את התשובה הגברית לכאב ראש של האישה, אני לא יכול הלילה, יש זבוב. יא! הדר גרון. אפשר משהו על רטלים? לא, משהו קצר. אתה יודע מה הבעיה? אנחנו לקראת סיום, ועכשיו אריאלי אמר שהוא רוצה לדבר לסיום. לא, אני מתי נמד. לא, אתה לא יודע, אני בבעיה פה. מה? מאז הסיפורים האלה, מהטראומה, הוא לא מתקלח.
ואני לא מבין מה... תראו, אני... עכשיו אתה מבין. עכשיו אני מבין. התחברתי לעניין של... יש לו עדיין סבון פה. התחברתי לנושא של המוות. זה כל כך דיבר אליי. אני באמת רק קצר מאוד. אני מרבה לעסוק בנושא של חיבור בין יהדות להומור, ואתם מכירים כל הניג'וז הזה שאנחנו מתפרנסים ממנו. שבמקום לעשות הומור מדברים עליו, זה נהיה מאוד נורא וגרוע, אבל כשאני רוצה להסביר עד כמה הומור זה שפה אצל אנשים, אני מספר את הסיפור הבא שקשור למוות, הוא מאוד קטן, אני פשוט ראיתי אותו בעיניי, לא מזמן, ישב אצלנו בשכונה שבעה יהודי נסופנים, שאחיו נפטר, בדיוק בערב פסח, זה, אגב שבעה ערב פסח אצל יהודים חרדים, זה תענוג לא נורמלי, כי יושבים שבעה רק חצי יום, וזה שבעה באמת כמו הצרות שלי. זה הכל עם שאלות הלכתיות. רגע, אז מתי מכירת חמץ? וזה המקום מנחם אותך. תודה רבה, בשמחות. באיזה שעה? מה קורה? עד מתי חמץ? זה יותר נראה כמו איזה חמל של משהו שמישהו מת על הדרך. ואז הם ישבו שם. זה שמת, לא עלינו, היה מאוד שמן. באמת. ואני בעיניי ראיתי, נכנסתי, יושב היהודי הזה, שבעה, הוא באמת התאבל על אחיו, צער נורא אפף אותו. ואז נכנס הבחור מהחברה קדישה. לנחם אבלים, הוא גם גר בשכונה. והם יושבים ושותקים שניהם, ויושב שבעה לא פחות ולא יותר, כעבור שתי דקות הוא חייב להתחיל בשיחה, איש עם הומור מאוד מפותח, ואז הוא אומר לו, בשם המשפחה אני רוצה להתנצל, בטח היה לכם מאוד כבד. והוא בתגובה מחייך קצת, ויושב בקור רוח, ונותן שעה של כל סיפורי המתים השמנים בקריירה שלו. זאת הייתה השעה הכי שמחה בחיים שלי. אתם לא שמעתם דברים כאלה, אני לא אשתף אתכם בכולם. רק אחד, היילייט מבחינתי, היה הוא אומר, מת אחד שהגיע מארצות הברית לפני שנתיים, שהיה כל כך שמן, אז שכשטיפלו באנשי החבר קדישה, הרוחצים לא ראו אחד את השני. קובי אריאלי. קצר, כן. קצר, קצר. רגע, רגע. רגע, מחאו כפיים. לא שמעתם. הנה, תשמעו. משהו קצר. כן. משהו קצר. היום יש תופעה של ריטלין, שאתם מכירים. כל אחד יש לו סוגים, סוגי משנה. הגבות שלו הולכות שמאלה, זה ריטלין כזה. זה רגיש לכיסא, הוא רגיש למשהו. כל מיני ריטלין, כל מיני תרופות. אני שאלתי את עצמי פעם... הרי אנחנו היינו מופרעים ברישיון לפני 60 שנה או 50 שנה, יוסי אלפי ואחרים, היינו משתוללים. אני לא זוכר שנתנו לנו, ואם היינו צריכים לקבל ריטלין, היינו צריכים לקבל את זה בחצי פיטה עם קצת אמבה וזה, מלא ריטלין, וגם כן אולי זה לא היה עוזר. אז מה כן עזר? אז למה בכל זאת היינו מסתדרנו ולא היינו צריכים את האבחונים ותת-אבחונים ותת-תת-אבחונים? או כמו שהנכד שלי אומר לי, אני, סבא, אני רגיש למגע קרוב. אני, אל תיגע לי בסוודר בחלק העליון שלו או בחלק התחתון. זה סוגים שונים. אז הפתרון היה בשנות ה-50 שלנו, היה מפגש של היד של אבא שלי, זכרון לברכה, עם הלכי שלנו, ומפגש די סוער ורועש, שגם היה עוזר לנו לעקור את השן באותה הזדמנות. אז זאת הצ'פחה, הצ'פחה הייתה עוזרת. אז אני זוכר שבית הכנסת... צ'פחה ביידיש זה השמיר. כן, השמיר. לפני מספר ימים ארגנו בית הכנסת את הסוכה וזה, ושני ילדים קטנים טיפסו על הסוכה והרגליים שלהם ככה, משתלשלות למטה וזה. קראתי לאבא שלהם, אבא שלהם בא, צדיקים צדיקים, לא יפה, אתם מפריעים לדוד. וכמובן הילדים נסערו מאוד והתחילו לבכות וכולי, והוא חזר לבית הכנסת ואמר לי עוד, תראה שרבני צריך להיות קשוחים עם הילדים. אני מסתכל לילדים עם הרגליים שלהם מעל הצלחות שאני מכין בסוכה. אז כמובן התקרבתי אליהם, היו גם סכום, התקרבתי עם סכין ואמרתי להם חבל שלא יצטרכו עוד נעליים וזה, או רגל יצלעו בהליכה. אז הילדים מיד ברחו והלכו. אני נזכרתי, אני ממהר, שלפני 50-60 שנה קודם, לכן אנחנו קפצנו לגגות בית כנסת, גם בסוכות זה היה, היינו ילדים קטנים, ולא היינו צריכים הרבה, אבא שלי שמע את הרעש, יצא, אוי איזה חמודים, כפרה עליכם, איזה ילדים חמודים יש לי, ונכנס חזרה לבית הכנסת. אנחנו הבנו מה הולך לקרות, ועוד איך הבנו, קפצנו כל זה, רצנו ונכנסנו לתוך הבית הכנסת, ישבנו ליד אבי עם ספר תורה ועם הספר קריאה, ואנחנו מתנדנדים כולנו ברעד.
ואבא שלי מסתובב אליי ואומר לי, דאוויד, הפכת תימני? אמרתי לו, למה? אבא אומר לי, אתה מחזיק את הספר הפוך. אז אמרתי, לא, לא, אבא, זה בסדר, זה, אני קורא, אני קורא. והוא התכופף אליי ואמר לי, חשבון לא נגמר, זה ייגמר בבית, כרגיל. ובאמת, הגענו הביתה, וכרגיל היה מפגש מאוד מלבב של היד עם הלחי, ובסיומת היינו צריכים, הוא מושיט את היד, בעדינות, כמו לידי צרפתי, ואנחנו צריכים לנשק גם את היד, כי הוא אומר, היד שלי התעייפה מאוד היום. אז למה צריך את הלין? למה צריך את הלין? תסבירו לי למה צריך את הלין, אם אפשר לחסוך... דוד שהרבני! איי, איי, איי. אנחנו ממש לקראת סיום השקרה, לא רק לקראת, אנחנו בסיום. כן. זמן לתודות, אני חושב. אז אני חושב שאתה תתחיל עם התודות לכיוון הזה, ואני אתחיל את התודות לכיוון הזה. אני אתחיל פה ואתה תמשיך הלאה. מה אתה אומר? אני אומר תודה רבה לתיאטרון גבעתיים, לצוות תיאטרון גבעתיים, לעיריית גבעתיים, לכל אלה שעמלו וטרחו לעשות לנו את הפסטיבל המורכב והבלתי אפשרי הזה. ואתה תגיד. תודה רבה ליוסי אלפי. ואני אומר, תודה רבה לג'קי לוי. תודה רבה לשרית זוסמן. לקובי אריאלי. לעורך הדין דוד שערבני. לחתן יחיאל ספרה. הדר גלרון. נועם יעקובסון, שיר אחרון. ולירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה. תודה רבה לכם, להתראות בפסטיבל מספרי סיפורים, תודה. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.